ילד קטן, אני שלחתי לך סדרת שיעורים של, איך קוראים לו? של אריה גרינברג. תתחיל קצת לשמוע את השיעורים. כושר 100%. תשמע, אחר כך נדבר, בסדר? הכי מעניין, אנחנו היום בפרשה וישלח. הנושא של הפרשה זה וישלח. זו פגישה של יהודים עם ערבים, עם נוצרים. טוב, כמובן, אתה לא מבין את זה. בסדר, אתה לך לא ללמוד, לא להבין. אמרתי לך שוב, תתחיל לשמוע שיעורים של אריה גרינברג, ותתחיל קצת להבין את ההיגיון שלי. בשתי מילים, בואו נאמר את הסיפור של איך זה נקרא, מסנגדים וחסידים. היה פיצוץ עצום, נכון? שמסנגדים וחסידים זה היה ממש נצרות. אתה רואה אחרי כמה זמן? אחרי מספרים. אחרי 200 שנה, פתאום הכל בסדר, נכון? ואונרק אמר ציונות. מה שהיה אומר הרש"ב הפדופיל, הידוע המפורסם, הציונות, אתה יודע, נכון? אתה רואה שבסדר, הרב היה מאוד מאוזן בעניין של ציונות. היה לו תיאוריה בנפרד, ומייסר פה היה משהו הפוך לגמרי. אגב, זה בכלל אופייני מאוד אצל הרבי, לכן מי שחושב שהוא מבין את הרבי ולא מבין שום דבר, אתה רוצה להבין את הרבי, צריך לקרוא את האיגרות, הוא מדבר עם הרבנים שבאמת עוסקים במייסר, כמו גלוחובסקי, אני הייתי קשור אליו 2 כן, הוא אמר לי בשעתו תלמד איגרות, תתחיל מנשיאות, כאילו אמר לי תקרא 5 איגרות כל ערב, ובאמת זה בנה לי את הראש במובן מסוים מאוד. שוב פעם אצל הרבי היה תיאוריה לבד ופרקטיקה לבד. כמו אצל כל האנשים המשמעותיים בעולם הזה. כן, הוא דיבר מה שצריך להגיד, כאילו בפועל ממש הוא שינה את הדרך של חב"ד מאוד מאוד. בנו של גלוחובסקי אני הייתי מאוהב בו בטירוף, אז היה בן 13. הוא גם היה מאוהב בי, היה בחור המתוק, הילד הכי מתוק שבחיים שלי, זה היה בנו של גלוחובסקי. פעם אמרתי את זה לאבא שלו, האבא שלו אמר, כן, זה משהו גרוע ביותר, אפילו לא אמר מה, אבל הבנתי שזה משהו גרוע ביותר, מה, זה עוד ילד. גם אני הרגשתי שהאהבה כל כך חזקה, מה זה? למה אני לא כל כך אוהב את אשתי, הייתי נשוי. למה אני לא אוהב את הילדים שלי, אבל אני אוהב את הילד בטירוף לגמרי.
זה היה דו צדדי, הוא אהב אותי לא פחות ממני. אז אני שאלתי את גלוחובסקי, לא אמרת את המילה, אבל כאילו הבנתי מה זה ככה. אמרתי שזה הדבר הכי גרוע שבעולם. איזה ילד זה היה, איזה מתוק זה היה. אז לא ידעתי שום דבר, באמת, מה זה קשר עם הילדים. פחדתי. הכי מפחיד היה שפעם שהייתי רואה את זה, זה היה ממש ישר, היה פה פליטת זרע. לא ממש אחרי זה, לפעמים גם לפעמים בפגישה, לפעמים כאילו, ואתה כאילו יום, זה הפחיד עוד יותר. החלטתי טוב, המצווה הכי חשובה שלי זה לא להסתכל עליו, ולא לדבר איתו, ולא לראות אותו. מה הוא מרגיש, אני בכלל לא חשבתי על זה, חשבתי רק על עצמי. חשבתי שאני עושה מצווה הכי גדולה. פעם פגשתי אותו במקווה. הוא היה במקווה, אני נכנסתי, אני הרגשתי שאם אני לא יוצא עכשיו מהמקווה, זה הסוף שלי. יצאתי. לא נגעתי בה. הלכתי לגלוחובסקי, אמרתי, עכשיו הייתי במקווה, הרגשתי שעוד מעט היה קורה משהו גרוע ביותר. כמובן הוא נבהר עוד יותר. אז הוא אמר, אתה יודע מה, תלך ליצחק גינזבורג. ואז הלכתי ליצחק גינזבורג. הרב אמר לי, יש לו כזה בעיה, אין לך שום בעיה בפדופיליה, יש לך אהבת לילדים, בסדר, וגם בעל שם טוב אוהב את הילדים. ככה דיברנו, וככה נקשרתי איתו. המשך את הידע, פחות או יותר. אז אותו בחור, קוראים לו שמואל גלוחובסקי. אני ראיתי אותו כמה פעמים אחרי זה, שבר כלי לגמרי. כי למה? כי זה חיות של האדם. כי זה קשר נפשי, זה קשר שהקדוש ברוך הוא בורא. זה ברכה הכי גדולה גם של הרב וגם של תלמיד. לא ידעתי על שום דבר הזה. ראיתי אותו שהוא נשוי, עובד, כאילו משהו עם הרב שלי, עם האבא שלו, חיות שהיה לו בילדותו, הלך לעולמו. אם זה אומר שאני הרגתי אותו, כן, זה בדיוק מה שאני מתכוון, כן. לא על ידי זה שאני זיינתי אותו, על ידי זה שאני לא דיברתי איתו. נכון, היה בזה גם השתתפות של הרב גלוחובסקי. היום אני אומר שהוא היה פדופיל. פעם דיברתי על הסרטונים שלי. למה נזכרתי שבאמת אני עד היום, הקשר הזה כואב לי. נכון, בסופו של דבר זה הביא אותי על גינזבורג. לכן אני לא יכול, איך אומרים, להתלונן. אחר כך אני התגרשתי, עברתי לנתניה, אבל זה היה אחד הנקודות מפנה. חשבתי שאני עשיתי דבר נכון, ובסוף אני הבנתי שאני כמעט שהגעתי לאווירה הכי גרועה. ואז התחלתי לחשוב איך זה בדיוק עובד. אז כאילו, היות שגינזבורג אמר שאין לך שום בעיה, אני עדיין חשבתי שיש לו בעיה. אמרתי, טוב, צריך לאזן את זה. אני לא יכול לסגור את האש הזה, לכבוש את האש אי אפשר, אבל לאזן אפשר. היה תקופה של הרבה שנים, שכאילו כל שנה הייתי בוחר איזשהו ילד
בגיל 13, 14. וככה שאני מרגיש שאנחנו מתחברים, וקצת מדבר, אבל קצת. וככה עבר לי שנים, לפחות 10 שנים, עד שהתחלתי להרגיש שאני יכול לדבר עם הילד. מה נזכרתי כי פעם הוא אמר לי, תסתכל בליקוטי שיחות, יש איזשהו לינק, איך אומרים את זה? יש איזשהו דיבור של רבי נחמן אצל הרב. הוא, כנראה שהוא אמר לי, זה היה בחור בן 13, אבל היה מוכשר וטירו. וכאילו, הכלל היה שכאילו, ככה הוא אמר לי, הכלל היה שאם הרב מצטט מישהו, זאת אומרת שהספר הזה זה ספר קדוש. כאילו, אמר לי, אם הוא מצטט את רבי נחמן, זאת אומרת שרבי נחמן זה קודש קדוש. למה הוא אמר לי את זה? אני לא יודע, זה לקח לי זמן עד שאני הגעתי לרבי נחמן. היום אני אומר שהרבה דברים אצל רבי, באמת זה רבי נחמן, רק מה הוא לא רוצה לספר את זה, כי המשוגעים, החבדניקים, לא יבינו שום דבר. לכן, אם אתה תראה את השיחות ואת המימורים ואת האגרות, אתה תראה שהסגנונות מהקוצה לקוצה. גם בשיחות של הרבי יש מהקוצה לקוצה. צריך ללמוד טוב כדי להבין מה באמת הרבי רוצה או מה הרבי באמת עשה. בוודאי הוא היה אחד מגדולי הדור. כמו כל גדול דור, הוא גם היה לו טעויות, היו לו הגבלות. לפעמים זה לא הגבלה של השם, לפעמים זה הגבלה של הקדוש ברוך הוא חוסם לך, כאילו איזה משהו, אתה לא יכול לדעת. האם, מה שאני אומר, אני טוען, שהוא היה פדופיל וגם יוסף יצחק היה פדופיל, והיה ביניהם אהבה מינית מאוד ברורה. האם היה לו דרך להבין את זה? אני לא יודע. בשביל זה צריך פסיכולוגיה חדשה. למרות שאז זה כבר התחיל. אז כבר היה כבר יונג, כבר היה כבר פרויד. אבל הוא לא הבין. מה אתה חושב? הוא התחתן עם הוא התחתן עם בת של יוסף יצחק? לא, הוא התחתן עם יוסף יצחק עצמו. הוא הזניח את העניין של הנישואים להרבה שנים, עד שבסופו של דבר כבר לא היה לו ילדים. אז הגיוני שבחור ובחורה נפגשים, אז צריכים להתחתן, מה? למה לא מתחתנים? כי הוא התחתן עם יוסף יצחק, ולא עם... יש כל מיני סיפורים על הקשר בינה לבינו, לא היה שם שום מין, ולא היה שם שום ילדים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? טוב, זו שאלה מעניינת. לא, ואלה זה היה כוחות אדירים, שהאדם כל כך חזק, שהקדוש ברוך הוא חסם לו את הזין שלו, בצורה הכי קשה שבעולם, הוא עשה כל כך הרבה על ידי הכוח הזה, הוא עשה את כל השליחות, את כל העניינים והכל. וזה, וגם בזה יש מעלות וחסרונות, וצריכים פשוט לחשוב ולהתבונן. אומרים שאפילו משה רבינו היה חטאים, אצל דוד המלך היה חטא, אז מה, אצל רבי זה לא היה חטא? והראש. בקיצר, נזכרתי
שכאילו פשוט לומר שיש הרבה רבי נחמן בתורות הרבי. בכלל גם אתה תראה הבדלים מהותיים מאוד בין רש"ב לרבי, יחס לציונות, לדוגמה. הרבה דברים שהרבי חידש, בלי להגיש לחידוש. מי שמבין, מי שלא לוקח ספרים, לומד את הספרים, וכאילו מלמד את התלמידים שטויות. כנראה זה סוג של המלמד שלך בישיבה. אז מה דיברנו? אמרנו שתראה איזה מחלוקת היה בין חסידים למסנגדים. בסדר, קצת זמן לקח עד שזה נרגע, נכון? המחלוקת היה על קבלה, לא? כמה מחלוקת היה על ספרי רמב"ם, על שיטת הפילוסופיה שלו, מה, לא שרפו את הספרים שלו? שרפו. כל ההיסטוריה של תורה שבעל פה זה היסטוריה של מחלקות קשות מאוד. הפיצוץ הכי גדול בדורות האחרונים זה היה אפילו לא חסידים ומסנגדים, זה היה דור לפני, כשהיה, איך קוראים לו? העניין של שבתאי צבי. היה שני גדולי עולם, עמדין, והשני, אזכיר את השם, זה היה מחלוקת העולם, כאילו השני היה חשוד שהוא תומך בשבתאי צבי. שום הוכחה אף פעם לא היה, ובכל זאת שני הרבנים הכי גדולים שבעולם חלקו ונלחמו לעיני כל העם, ואומרים שהחילון התחיל שם, כשאנשים פשוטים ראו שגדולי העולם ככה נלחמים אחד מהשני, זה גרם פיצוץ בכל העולם של היהדות, לפחות יהדות האשכנזית. כשהתחיל, איך זה נקרא, כשהתחיל החילון, זה היה גם עוד פיצוץ אחד גדול בין, איך זה נקרא, חרדיות לרפורמה. כשהתחילה הרפורמה, אז איך קוראים לו? הירש, הוא היה הלוחם הגדול נגד הרפורמה. אם זה היה נכון או לא, יש על זה דעות מעניינות. כל הסיפור של היהדות זה מחלוקת על מחלוקת על מחלוקת על מחלוקת. מה שסיבת הגלות, כאילו חורבן הבית, היה מחלוקת, זה מקובל, וזה על כולם. אבל איזה מחלוקת, זה לא אומרים. המחלוקת זה מחלוקת של יהודים עם הנוצרים. וגם מחלוקת פנימית של יהדות, שחלק קראו לעצמם יהודים, חלק קראו לעצמם נוצרים, וזה הביא את האש הגדול, כי בסופו של דבר הנוצרים הצליחו, הפכו להיות דת מרכזית, אבל הם אומרים, אנחנו יהודים, והם גויים. יהודים אומרים בדיוק הפוך, אנחנו יהודים, והם גויים. אז זה דומה את הסיפור הזה של בת מלך כמובן, לא, של בן מלך שהוחלף, כן, זה אותו סיפור. תצא זה מאוד דומה לשלמה המלך שהביאו אליו שני זונות וכו' וכו'.
מי היה הזונה הכי טובה? טוב, זו שאלה טובה. כאילו, בדור של ישו, בוודאי שישו היה צודק. אבל אחרי זה, כשזה הפך להיות דת רשמית של מדינה גדולה, אז זה הפך להיות לקליפה הכי קשה, וביחס לנצרות המתחדשת, היהדות היה קדושה. לכן, אם אתה תלמד את זה, תתחיל להבין את הראש שלי, זה כל כך מעניין מה שקורה, ולמה הקדוש ברוך הוא עושה את זה, זה דברים נפלאים לגמרי. והשבוע אנחנו מדברים על הסיפור הזה של ינקב ועשו, והמפגש המופלא הזה. אתה ילד קטן, אתה לא מבין שום דבר, אתה רק שומע את המילים ולא מבין את התוכן. אבל עזוב, בסדר. אני גם פעם הייתי ילד, מה לעשות? הילדים מתבגרים. לכן, אחד החטאים הכי גדולים שאני עשיתי בחיים שלי, זה שחסמתי את הקשר שלי עם גלוחובסקי. ככה, נכון, אני יכול להגיד שזה אבא שלו, אבל עזוב, זה עדיין כואב. איך נודע לי הדבר? די סיפרתי לך שהיה לי חבר טוב מאוד, קראו לו אלכס בלנד, מראשי המיסיון בדוברי רוסית, ואיכשהו נפגשנו באינטרנט, אף פעם לא פגשתי אותו אישית, אבל דיברנו לא מעט. פגשתי עוד כמה מיסיונרים יהודים, ואני אמרתי, יאללה, האמונה שלהם הרבה יותר חזקה מהאמונה של רוב היהודים החוזרים בתשובה. אז למה? היה לו הרבה דיונים, וכו', היה לו הרבה שיעורים על זה. כאילו בערוץ הישן שנפרץ, כאילו היה שם מפגש של כמה אנשים מאוד חכמים. לא, בלנד, בוא נאמר, הוא תמיד היה ככה חוץ מהמחלוקת. כאילו הוא אמר מלכתחילה שהוא לא רוצה, זה לא עניין שלו ללמד אותי נצרות, כך הוא אמר בפרינציפ. אבל היה לנו הרבה דיבורים, כאילו על חסידות, על כל מיני דברים. אבל היה לי קבוצה של תלמידים, איך הם הגיעו אליי, לא יודע, בדיוק כמו שאתה הגעת. וככה נפגשתי לאיזשהו שיעור של כמה מוחות הכי טובים שלי מצד אחד, איזה נוצרי אחד, רוסי אחד, נוצרי ברים, ורומא, הוא היה כנראה הכי חזק בכל השיעורים האלה, וחרשנו איתו את הספר של השל, אלוקים מחפש את האדם, וחשבנו ביחד מה זה אמונה. חקרנו את זה, אני אמרתי לו, תשמע, הדרך שלך זה דרך נצרות. אתה צריך לחפש בדרך שלך. אתה יכול לראות איך אני מחפש אצל ביהדות, אבל אתה צריך למצוא בדרך שלך. בחור שעבר, איך זה נקרא, היה שנים בבנזר, לפחות 20 שנה הוא היה בבנזר, אולי 10, לא יודע. בסוף הוא כאילו יצא משם, הוא כאילו נשא אישה, יש לו ילדים, וכאילו מתכנת, לשפה שלנו היה פחות או יותר שפה דומה,
והיה לנו המון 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 שיעורים, גם על השל, גם על הרב קוק, גם כל מיני דברים, כאילו אני אמרתי, זה הדרך, כאילו, לחפש את הנקודות פה ושם ופה ושם, והיום הוא עושה שיעורים. מעניין שכאילו הקשר בינינו נפסק לגמרי, כי כל אחד נפגשים, אחר כך ממשיכים כל אחד בדרך שלו. אבל כן, זה היה עוד כמה אנשים כאלה רציניים מאוד ביהדות ובנצרות, בעיקר בנצרות. כן, היה בחור, עד היום אנחנו די בקשר, נוצרי מאוקראינה, שגם הגיע באיזשהו דרך, לא דרך השיעור שלי. ושוב פעם, אני לא אמרתי לו שצריך להיות נוצרי או לא להיות נוצרי, אבל ראיתי שאלה אנשים אמיתיים, וגם הוא הבן אדם האמיתי, אני אז הייתי מאוד מסופק על נוצרות, אבל אמרתי בכל זאת אני רוצה לדבר איתם. היה הרבה ויכוחים ופה ושם ופה ושם, ובכל זאת דיברנו. וחקרנו וחשבנו. היום הוא המלחמה שם. אנחנו פעם מתכתבים. זה הפכנו להיות חברים מאוד טובים. הוא נוצרי? אני יהודי, כן. וככה אנחנו משלימים אחד את השני, ולא הורסים, ולא שוברים את הדברים. וככה היו עוד כמה אנשים שלאט לאט התחלתי להבין שצריך לחקור את זה פעם שנייה ופעם שלישית. כל דבר. והמסקנה שלי היום שזה מחלוקת בין שני, מחלוקת פנימית יהודית, ישראלית, בוא נאמר ככה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הקדוש ברוך הוא רוצה לפתח את העולם, וכן, לפתח את העולם זה קצת קשה, זה הרבה כאב, הרבה צרות, הרבה מלחמות, הרבה פוגרומים, אבל בסופו של דבר על ידי זה יש לנו את העולם שלנו. וזה החוכמה הכי עמוקה, איך שהקדוש ברוך הוא בורא את זה. אפשר להבין גם את השואה מבחינה זו. אבל בסדר. האדם צריך ללכת ממדרגה למדרגה. תשאל שאלה הכי הגיונה, למה כמעט 2000 שנה עם ישראל היו מוכנים להיהרג ולא להיות נוצרים? פתאום 2000, לא, לא כאילו, מתי זה התחיל? ב-19. פתאום התחיל המון יהודים שהולכים להתנצר. השואה מאוד פשוטה, שאנשים לא טיפשים. יש מושג כזה שהרב קוק, נבואה של העם כולו ביחד. כשהעם הרגיש שנצרות זה קליפה, אז עדיף להתאבד ולא להיות נוצרי, כי זה היה האמת. באותה תקופה הנצרות היה קליפה ביחס ליהדות. אבל במאה ה-15 הדברים התחילו להשתנות. הנצרות התחילה להתקדם. מדעים. בסוף זה היה, איך זה נקרא? רבולוציה של צרפת. כיצד הדברים התחילו להתקדם. היחס ליהודים היה יותר טוב. כאילו, העם התחיל להרגיש שהאמת היא אצל נצרות. התחילו להתנצר. בסופו של דבר כולם ירדו מהדת בכלל, כי הבינו שזה הכל קליפה. והקדושה היחסית זה היה חילון. רוב האנשים הגיעו לחילון. כי הרגישו שהקדושה היא החילון.
והדעת זה קליפה. זה כל החוכמה, שזה כל הזמן משתנה. לפעמים זה קליפה, לפעמים זה קליפה. אמרתי לך שבתקופה הראשונה של נצרות, הם היו קדושה והיהדות היה קליפה. אחרי כמה שנים זה התהפך. ונצרות הפך להיות הקליפה הכי קשה שבעולם, שחסם את כל האפשרות של התפתחות עד מאה ה-14-15. אז התחיל להתפתח את זה. פשוט פעם קבלה אפשר להסביר את זה. והיום יש, שוב פעם, גם בנצרות גופה יש זרמים. הבעיה של נצרות היום, זה ממש בעיה של ישו, זה בעיה, כמו הרב ברלוזר אמר, אז שהם לא מאמינים בשום דבר. הבעיה היא היום שלא יהודים ולא נוצרים, לא מאמינים בשום דבר. כשאתה חושב שאתה מאמין, טוב, אתה יכול לחשוב, אבל אם אתה תחקור, אתה תבין שאתה לא מאמין בשום דבר. אתה מאמין בפופיק שלך, זה מה שאתה אומר. וכנראה גם הרבנים שלך, כן, הם מאמינים בפופיק שלהם, הם לא מבינים בכלל את הרבי, הם לא הכירו אותו בכלל כמו שצריך. למזלי, אני הייתי קשור לגלוחובסקי, גלוחובסקי כן היה מאוד קשור לרבי. הוא באמת היה, מה זאת אומרת, היה, ועכשיו הוא קשור מאוד לרבי. גלוחובסקי זה אחד מהאנשים שאתה באמת יכול ללמוד מזה הרבי. נכון, אחרי שהלכתי ליצחק גינזבורג, היה בינינו די פיצוץ. נפגשנו איתו באוהל, ולא הצלחנו לדבר, אבל שוב פעם, אני אמרתי שיש גם ביני לבינו, היה איזושהי מחלוקת ביני לבינו, ועם הבן שלו, וכו' וכו', אבל תכלס. הוא מהאנשים הכי מעניינים שיש בחב"ד היום, זה גלוחובסקי. בחור חכם מאוד, הבחור כאילו, אבא, אני אומר, הוא חכם מאוד. אם אתה בארץ, לא יודע איפה אתה, אם אתה בארץ, תפגוש אותו. הוא אחד מהאנשים שכדאי לפגוש. הוא איך אתה צוחק על התיאוריה שלי של צבעים, אבל זה עובד. הוא שחור בשחור. אני ג'ינג'י, אנחנו התאהבנו. פשוט. גם איתו וגם עם הבן שלו. שגם היה שחור מאוד. היום שחור. זה טבע, אנשים בדרך כלל מתחברים כשהם טבע הפוך. ביני לבינך אנחנו לא כל כך הפוכים בטבע, לכן אנחנו יכולים לדבר בצורה פחות או יותר רגועה. אבל בקשר עם גלוחובסקי היה אש, זה ממש היה אש, גם מולו וגם מול הבן שלו. אותי זה העלה, ואותו ואת הבן שלו בצרות, הם לא מבינים למה. אני אז הלכתי לכמה פסיכולוגים, אמרו לי שאין לי שום בעיה, קיצור זה לפני עצמו, והגעתי לרב, גינזבורג, שם, אני לא יודע איזה צבע שלו, אבל זה אהבה מטורפת לגמרי. לא מבת ראשון, זה היה כל פעם שנייה שהגעתי אליו. היה תקופה קודמת, אבל בסיבוב השני התקשרתי מאוד אליו. ועד היום אני מאוד קשור אליו. נפשית, לא בשכל, אבל בנפש. כמה הוא שמח כשאני יצאתי מהשיקום והגעתי לבית שלו. איזה שמחה זה היה. אז עוד לא הבנתי מה עברתי באמת. אז חשבתי שמה, אני בקושי קורא, בקושי זה, והוא ראה שאני הולך להתחדש.
הדברים האלה מסוכנים מאוד, אני לא יודעת. הוא ראה שאני כבר התחדשתי. איזה שמחה זה היה. הוא אמר לי, אתה נראה בסדר גמור. אני מאוד כעסתי, אני אמרתי, מה, ככה הוא מדבר, אני בקושי מדבר, בקושי זה, והוא אומר שאני בסדר. למה? אין לו רגש. אין לו רגש. בסדר, עכשיו אחרי שנה, אני רואה שהוא ראה מה שאני אז לא ראיתי, והוא כן ראה. כן. בקשר אליך, אתה, שוב פעם, אתה בחור חכם, אין ספק, אחרי לא הייתי מדבר איתך בכלל. אבל כנראה, היה לך בחינוך שלך, היה בעיות, כל מיני רמות, מתחיל מחינוך בבית, המשך בחינוך בגיל ילדות. ראיתי את הסרט שלך שמה, ולא הבנתי מי זה אתה שם, ותשלח לי תמונה, זה יהיה מעניין. בעיקר שכאילו כשלמדת בישיבות, כנראה די שברו אותך. לכן מה אני אגיד לך, אני מרחם עליך, בסופו של דבר. כל הכללות שלך שאתה כותב, אתה ילד קטן איך זה נקרא? רגע, לא בר תשובה, זה נקרא, שבי, מי שנולד בשבי. ילד שנולד בשבי. איך אתה קורא לזה? זה אתה, וזה עוד הרבה אנשים בעולם, שהם פשוט נולדו בשבי. הכי נורא שבעולם, והם אפילו לא מבינים שהם יושבים בשבי. ואולי שיהיה לך כוחות לצאת מזה. ובאמת, אני בסופו של דבר רוצה לעזור לך. לך אולי לעוד האנשים שיצאו מהשבי הזה של שטויות. חיים. יש ביטוי כזה בשיר השירים, אהבה עד מוות, משהו כזה. אגב, זה שהרב כמעט פסוק אחד לא ידע לצטט, נראה שהיה לו בעיות עם הראש, בסגנון שלי. לא יכול לצטט פסוק אחד בכלל. יש איזה פסוק שיש אהבה עד מוות. זה קשר של יהודה ויוסף. שהאהבה הכי גדולה זה עד מוות. עד בכלל. זאת אומרת, לפעמים האהבה היא כל כך חזקה שרוצים להרוג אחד את השני. אם תבדוק טוב, זה הסיפור של קין והבל, זה סיפור של יהודה עם יוסף, זה סיפור של נצרות ויהדות, זה סיפור של חסידים עם סנגדיה, וזה גם סיפור שלי עם שמואל גלוחובסקי שליט"א. כל כך אהבתי אותו שכמעט שהרגתי אותו. אבל ברוך השם זה עד ולא עד בכלל, זה הכלל הכי חשוב אצל רבינו שליט"א.